היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון שלי ביוטיוב. היום נשחק משחק שנקרא לנקי ווין. משחק אימה, מעניין. יאללה, בואו נלך על זה. אוקיי, מה קורה פה? אוקיי, מה זה? דבר מעניין. Okay. Now you. אוקיי. How did you get here? What are you doing in here? וואי, זה מאוד לא קשור למשחק. You have to leave. Now. אהבתי את האנימציה. אנימציה די יפה, אני חייב להגיד. יחסית למשחק חינמי. נראה די טוב בסך הכל. אוקיי, מה זה? מישהו מת. זל. עוד מישהו מת, עוד זל. זל מאוד. אוקיי. מה רוצה שאני אעשה? אוי, זה קשה לשחק עם המקלדת. הנה, גם זה, אוקיי. אז לא אימה לגמרי, אפשר עדיין כאילו להילחם. כמו שאתם רואים. וואו, חתכו אותו לשתיים, היא מלא. וואו. זה. מה זה? סנדוויץ' טורף אדם? מה זה הדבר הזה? הבנן.
סנדוויץ' טורף אדם, אימא'לה, מה זה? מה יש במשחק? אוקיי. אז המשחק הזה במקום זומבים יש סנדוויץ' עם טורפי אדם, אני חייב להגיד שזה מאוד מקורי ומאוד מעניין, קונספט חדש ומעניין. וואו, טוב, יחסית למשחק חינמי אני יאללה בנן, מה זה? מה זה השפם הזה, אימא'לה? לא הבנתי, השקעתם בכל המשחק הזה, לא יכולתם להשקיע גם על סאונד? כנראה נגמר להם התקציב, כי זה משחק חינמי. רגע, אבל אני באתי לרשום, יא זין, מה יש לך? תעצור רגע. קיצור, צריך לפתוח את הדלת שם. Put in the teeth, twist some buttons and out come beautiful, shiny and powerful Warf coin. יש לי מיינטד, אוקיי, בוא ננסה את זה. אחי, מה זה לך? טוב, הנה ככה, רגע, מה, אני יכול לקחת שיניים מאנשים מתים ואז להמיר אותם למטבעות? אהבתי סיק. אוקיי. וואו, נשמע כמו הדמויות באנימל קרוסינג. הכי לא מתאים למשחק שלנו.
Wormhole and hopefully we'll find. איזה wormhole? וואו, אהב להגיד, משחק. בדרך כלל משחקי אימה הייתי ממש מטומטמים, אבל זה אני חייב להגיד ממש מושקע, חבר'ה. אני אשים קישור בתיאור בשביל להוריד את המשחק הזה, זה משחק מעולה. אוקיי. אוקיי. קצת יותר קשה ממה שחשבתי. טוב, מה, איך אני מרפא את זה? יכול לקחת לו את השיניים? לא, נראה לי שאני צריך לקחת לו את השיניים, לא? רגע, מה, שנייה, הלכתי לאיבוד הפרעה. אמא שלו. אפשר, אני לא יכול לקנות אקדח או משהו? כמה שיניים בכלל יש לי? נו, 23 שיניים, מה הבאה? אני צריך להמיר אותם בקוינס. אוי, זה הולך להיות קשה המשחק הזה. קבל זה כלום בפיתה. יואו. טוב, זה לא הולך. נעשה עוד פעם. מה? לא, אני לא רוצה. אני לא מבין מה הטמטום הזה, למה אני מפסיד 2 מטבעות? כולה אני נכנס שם איך אני... טוב, לא יודע, אני חוזר על זה. מה זה החרא הזה? נו, איפה הקונטרול? איפה מה זה הטמטום הזה? לא מבין את הקטע הדפוק הזה, איפה הקונטרול? אז איך אני אמור לדעת איך לשחק? אוי, נו, זה מטומטם. אוקיי, קיבלתי ממנו שיניים.
למה אני לא יכול לקחת מאנשים מתים שלי? רגע, שנייה. לא, אבל איך אני אמור להגן על עצמי ככה? מה זה החרא הזה? להגן על עצמי. איזה משחק מטומטם זה. מה? איפה אני? זה level generated? מה קורה פה? למה אני... אני בכלל לא מגיע במקום לא קשור. זה כאילו אם אתה מת כמה פעמים אתה מגיע כמו למקום כזה שאתה צריך לעבור איזושהי משימה כדי לעזור למיין קווסט. רגע. אני לא משנה למה אני פשוט יזיינו אותה. איך אבל אתה אמור להגן על עצמך ככה, איך? וואי, מה זה גרוע במשחקי מחשב? משחקי אימה, יותר דיוק, משחקי אימה. נו, אבל אני צריך אקדח, משהו שאני יכול לעבוד איתו, אני לא יכול לדפוק להתרזן בראש, לא עובד. ומה עכשיו? בוא נראה מה אוקיי, חזרנו חבר'ה לאותו מקום כשהיינו מקודם. אין פה, אני לא יכול למצוא איזה אקדח, משהו, לשים להם כדור בראש, לגמור את הסיפור הזה. אני לא... עם 100 HP אני לא יכול... זהו, הנה, אבל פה הבעיה, מה הורג? יורג אותו. יורג את הסנדוויץ' הזה, ואז... הסנדוויץ' השני מוריד אותי, איך אני אמור לנצח ככה? הנה, יש פה משהו. מדקי, תודה רבה. ברוך בורא מדקית. יאללה, תגיד לי שיש פה אקדח. נו! למה אני לא יכול להתכופף? שט, למה אני לא יכול להתכופף? אמא שלך גם זונה, למה אני לא יכול להתכופף? אני שולח לי וואטסאפ. אז כדי לעבור את המשחק הזה צריך למצוא מקומות עם מדקיט. לא, אחי, די, אני לא יכול. וואי. מה אני עושה? כבר לי המדקיט. הוא לא בא אחרי הזה, לא? לא, הוא לא בא אחרי. איזשהו מדקיט. מה, אני יכול לקנות את זה?
מחזיר אותי עכשיו למקום הזה עם כל מקום הבריכה. מה, אני אמור לשחות? רק אתם הבריכה הזאת. אני לא יכול לקפוץ. נו, איך אני יוצא מהבריכה? אוקיי, יש פה עוד המשך. טוב. קיצור. אוקיי, אני נופל. מה עכשיו? מה זה כל החורי תולעת? מה עכשיו? אוקיי, אני נופל. אוקיי, אין לי מושג. בדיוק כמוכם חבר'ה, אין לי מושג מה נראה. אוקיי. מה? Lankies will not attack immediately unless provoked now. Lankies כאילו זה הסנדוויצ'ים המוזרים האלה? Unless provoked, not applicable in emergency. אוקיי, אז אם אני קונה 10 מטבעות כאלה אני יכול לקחת את זה. לא, אבל אין לי מספיק. וואי, זה לי ממש. Significant increased chance of spawning loot. לא טוב. זה חרה, זה בור של חרה, זה שקר במשחקי מחשב, זה אף פעם לא עובד. Don't ask me how I knew you would get here, and that I would have this written out in advance. That is completely unimportant. What is important is the right now in front of you, not the paper, the 3 pink containers. These are perks to help you in your journey. One thing to know, these are, and I cannot stress this enough, temporary perks. If you return to me, they're gone forever unless you buy them again. These are perks to help you in your journey. One thing to note, there are, and I cannot stress this enough, temporary perks. הם זמניים, זאת אומרת, אני מקבל את זה רק באופן זמני. Read this require a lot of energy, so I will need worth them. So, אז הקופסאות האלה הן זמניות, ואפשר להשתמש. אוקיי, קיבלתי 2 מטבעות. למה אני לא יכול להתכופף? למה? נתקיד זה טוב. לא, זה לא יעזור לי. כן, זה לא יעזור לי ואני יכול לאבד את המטבעות בהמרה הבאה. If it would kill you, revive with 150 only work once. מה? לא, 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 לא. בימה, בוא נקנה. לא, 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 לא. כמו המכונה של הסימון בקניון שהייתה פעם. לא יודע מה קניתי אבל אני לא רוצה להפסיד מטבעות. יאללה, אוקיי. אז אני מניח בלופ הבא אני אראה. מה? Before become even bigger. Be pain, but if you don't stop walking, you will find a way out. Probably, literally, these Lankies seem like they have multiplied themselves.
מה? Pull states to player in distance. נראה לי לגיטימי. טוב, פה באתי. אוקיי, זה השלב האחרון. מה זה, כאילו הבוס פייט עכשיו? לא, כי... זה לא משהו שמתאים לבוס פייט. אוקיי, בור של חרה. בור של חרה. מה? איך? עכשיו את כל זה אני צריך להתחיל מההתחלה. לא, נראה לי שנסיים להיום חבר'ה. זה היה החלק הראשון. יכול להיות שיהיו עוד חלקים בהמשך, תלוי במצב רוח שלי. תודה רבה לכם ויום טוב.